אמורה להיות. אני מבין שזה אחד. ומתוך זה שאני מבין שזה אחד, עכשיו אתה רוצה לדעת, אתה רוצה לדעת איך אתה יכול להגיע למקום של מבין שזה אחד? כן. פשוט תהיה מתקנה עם עצמך, תשאל עצמך את השאלה הבסיסית, אולי אני טועה בהכל. אם אתה תשאל את השאלה הזאת ברצינות, בשנייה אתה באחד. זה לא משובח, בשנייה אתה באחד. נכון, אני מודה שאתה. אם רק היית חושב על זה, היית שותק. לשתי שניות. בסדר? כן. מה אתה מבין? מה, אני שואל את השאלה או... לא, מה אתה מבין מה אמרתי? אה, אני יודע על זה. אתה באת לפה לא בשביל שאני אתן לך תשובה. אתה באת לפה בשביל שאני אביא אותך למקום הזה. אתה מבין מה אני אומר? כי תשובות, תאמין לי, יש מלא תשובות. נכון. אתה רוצה בסוף את המקום השקט הזה. נכון. ואני הבנתי שהמקום השקט הזה נמצא במקום שבו אין שאלות, לא שיש תשובות, כי יש תשובות הרבה. אבל מקום שאין בו שאלה, אבל באמת זה המקום שבו אני נמצא, שאין שאלה, שאין הבדל, שאין שאלה. שאולי יש שאלה, שאין שאלה, יש שאלה, אין שאלה, מה שאתה רוצה. אבל זה לא, אולי יש הבדל, אבל זה לא אין הבדל בין זה שיש הבדל לאין הבדל, זה... אוקיי, ואיך אתה מגיע לשם בשנייה? בשנייה אחת, אם אני אשאל, אם אני אשאל את עצמי ברצינות, באמת, האם כל מה שאני יודע, האם יכול להיות שאני טועה? אבל הכל. הכל. ואם אני באמת אשאל את זה, אני אגיע למקום שבו אני יכול... אם אתה מנסה לשאול, אולי אני טועה בהכל. כן. מה זה גורם אינסטינקטיבית? זאת אומרת, זהו, שבן אדם אומר, יש שולחן. אולי אני טועה, מה זה אומר שהוא חושב על האין שולחן? אבל כשאתה אומר, אולי אני טועה בהכל, על מה אתה חושב? אתה מבין? מה? אתה לא חושב. אתה? כי כל דבר שאתה אומר, אולי זה טעות, אתה צריך לחשוב על ההיפוך. אבל כשאתה אומר, אולי אני טועה בהכל, אולי אני לא צריך שום דבר, על מה אתה חושב, שמה אתה רוצה? כלום. כלום. תסביר את זה. השאלה לא מביאה אותך למקום מוגדר עוד פעם. אתה כאילו עושה קונטרול A להכל, או אולי, ואז אתה יוצא החוצה. אתה כאילו בחוץ. מה אתה מבין? אני מבין שהשאלה, אולי אני טועה בכל, אז אם אני מדבר על הכל באמת, כל מה שאני יודע, אז אני טועה בכל, אז לא נשאר כלום. אז נשאר כלום. זה מחבר את התודעה שלך לכלום. נשאר כלום. עכשיו, ואחרי שאתה עושה את זה... מה? בטן שלי לא יכולה לסבול את זה כרגע. לא, אני משתף, כי זה לא קשור. רגע, חכה. אתה יודע מה הפתרון לזה שהבטן לא יכולה לסבול את זה? לשאול יותר חזק. למה? כי הבטן שלי לא יכולה לסבול את זה, זה בגלל שיש משהו שאני רוצה לאחז, משהו שאומר לי ספק, ואז זה ביניהם קונפליקט. עכשיו, אם היה ספק יותר גדול, הבטן כבר הייתה מרגישה את הכאב. אולי אני הבטן שלי לא כואבת? אתה מבין מה אני אומר? אתה אומר, תראה, אתה מוכן להטיל לספק בהכל, אבל אתה יודע לך הבטן שלי כואבת. אתה מבין? אני אומר, תטיל לספק גם בזה. מה הבנת? כאילו, יש עכשיו איזשהו, אני הבנתי שבשביל להגיע למקום של הכלום, אז יש איזשהו כזה ככה, שאלה שרק יכולה להקפיץ אותך לשם. אבל באותו רגע חוויתי שהפתן שלי לא נותן לי להגיע לשם. כי למה? אני רוצה לאחז, אני לא... זה בסדר, אבל שתבין שמהצד שלה לאחז אין מוחלט, אתה צריך להבין את זה. לגיטימי שתגיד, אני לא יכול. כן. אבל תבין שאני לא יכול לזה, פירושו שאני לנצח בצמצום. נכון. כי אם אני בטוח במשהו, אז אני בצמצום. ואז אם אני עדיין רוצה להגיע למוחלט, אז תשאל. אז אני צריך לשאול. אז כדאי שאני אשאל, האם החוויה של הבטן היא באמת... אולי גם זה לא נכון. אולי גם זה לא נכון, אולי באמת אני לא חווה את זה. ואז כשאתה תשאל את זה, אתה תבין למה התכוונתי כשאמרתי אולי... תקשיב, כשאני אמרתי אולי הכל לא נכון, זה לא שאלה היפותטית, זה שאתה מרגיש את הכאב בטן, ואתה אומר, אולי זה לא נכון. תבין, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אני לא... ואני עומד להתפוצץ, אולי לא. כאילו, גם על זה תשאל, כאילו, תקיף גם את זה בזה. ולאיך אתה מגיע מכל? אתה מגיע למוחלט, לשקט המוחלט, לאלוהים. למקום שאין לך שאלות, אין לך תשובות, אין לך רצונות, אין לך בקשות, אין לך סתקות. תמידי אני אין לך במצב הזה? תמידי עד שתחזור לכל עוד סיבור. כמו שאתה ישן, אתה ישן נרדם, אתה מתעורר, אתה חוזר לפה. זה כיף להיות שם? אין שם לא כיף ולא רע, זה נגמר הכיף, נגמר הפרשה הזאת.
הקטע שאני רוצה שיהיה כיף לי, בזה סיימנו את עוזר. שם אני רוצה לשם. וזה מקום של התבוננות פנימית, ביום יום. האם באמת אני בטוח, האם אני בטוח עכשיו, האם אני בטוח הזה, בסוף יביא אותך להאם אני בטוח בכלל במשהו? מה הבנת? הבנתי שבשביל להיות, שבשביל שאני יוצא... הבנתי שיש, לא, שמעת, הבנתי שיש שני פרספקטיבות, שיש שני מצבים, יש מצב שהוא של אחדות ויש מצב שהוא נפרדות. מצב של אחדות, זה מצב שבמקום, שבמקום שמפסיקות השאלות, שאין שאלה. ומגיעים לזה על ידי שאלת השאלות, שהאם באמת, האם אני באמת יודע מה... ביום יום, בדברים היומיומיים. אני בטוח בזה. כאילו אם בן אדם בטוח בדברים מסוימים שהם לא נכונים, ביום יום, איך הוא מצפה להגיע למקום שאני, תראה, אני לא יודע שום דבר. כאילו אם ביום יום אתה מטועה ומטע את עצמך, איך אתה מצפה להגיע למוחלט? עכשיו, לגיטימי שתגיד, תראה, אין לי כוח לזה, לא מסוגל. לגיטימי. תראה, אני לא יכול, אני מפחד, לא יכול לשאול שאלות, לא מסוגל. אוקיי, אבל שתבין שזה אומר שאתה נשאר פה. כן, תבין את המשמעויות. כן, דה. תראה, אני לא יכול, לא חושב שזה אפשרי, נראה לי שזה, אוקיי, זה אומר שקיים שווה חיסרון. אני לא יודעת לשאול את השאלות האלה. איך אתה בן עם עצמי? אתה תגיד, אני רוצה לראות את עצמי גם גם עכשיו. אני אסביר לך. ביום יום, נגיד שיש דברים שרע לך מהם, אתה שואל, באמת רע לי? אולי לא רע לי. דברים שטוב לך מהם, האם טוב לי? אולי לא טוב לי. זהו, שאלה פשוטה מאוד. כל דבר, כל דבר שיש לך בחיים, נגיד מישהו אומר לך, אתה יודע... איך להתחיל לשאול את עצמי? סתם, שאלה פשוטה. נגיד מישהו אומר לך, אתה יודע, אתה חייב לבוא לים. אני חייב לבוא לים. אני הולך אחרי לתי לרף שלי. תלך, אני לא אמרתי, תלך, תלך, תלך. עכשיו, אם בא לך ללכת, תלך, ואם לא בא לך ללכת, אל תלך, ובכל מקרה אתה עושה את זה. אם לא בא לך ללכת, תלך, ולא בא לך, אתה לא הולך. אבל בלב, בראש, תחשוב רגע, אני באמת חייב ללכת? זה יוריד לי את הכיף. מצד אחד זה... מצד שני, זה ישחרר אותך. זה ישחרר אותי מהאכזבה גם. זה ישחרר אותך. לא, אתה לא תלוי בזה, ולא נפגע מזה. אני לא חייב ללכת, בכל זאת. זה בדיוק מה שאני אומר, נכון. אם אתה כל דבר שאתה יודע, אני בטוח שאני רוצה לראות עכשיו טלוויזיה. לא יודע, למה לראות? תבין? עכשיו אתה יכול להגיד, אתה יודע למה לראות? כי ככה בא לי. לא צריך, אבל ככה בא לי, אז אני רואה. אתה רק אני אגיד, אבל ככה בא לי. זה לגיטימי. לא, רגע, רגע, שנייה, שנייה, אני בא להגיד, אני בא להגיד, אבל אז אתה רואה, אז אתה עושה את הפעולה, לא בגלל שאני חייב, מה שככה אני רוצה. זאת אומרת, אז אתה שם לב לפעולות, כי... אני אסביר לך, יש בן אדם שעושה פעולה, נגיד רעב, אומר, אני חייב לאכול, חייב לאכול, עומד למות. עכשיו הוא מסכן, הוא מפחד למות. הוא לא יודע שבסוף הוא מות גם הוא יוכל. הוא לא קולה. הוא אומר, לא, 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 אני חייב, חייב, אני הולך למות. מה, ואם תוכל? לא תמות. אתה מבין? עכשיו, אתה קולט את זה, אתה אומר, תראה, אני לא חייב לאכול, ואני אוכל בכל זאת. למה אני אוכל? כי ככה אני רוצה. עכשיו, כי ככה אני רוצה, יש איזה שני צדדים. מצד אחד, תראה, ככה אני רוצה, אז אני אוכל, תראה, זה טוב זה. אני לא חייב, ואני רוצה, ואני אוכל. אבל יש צד שלילי שאומר, תראה, אני לא רוצה את זה בכלל. ככה אני רוצה, מה אני יכול לעשות? הבנת את הנקודה הזאת? כן. מה הבנת את זה, נקודה? מה לסגור את זה? כן. מה... הבנתי ש... תכף, יש שם סירנה. כל דבר שאני... עוד שנייה. אתן דוגמה, נגיד, לגבי בן אדם שנגיד, עומד למות ברעב. לא, מה זה הדוגמה הזאת? ולגבי בן אדם שרוצה לאכול. אוקיי. אז אם אני שואלת את עצמי אם אני באמת רוצה לאכול... אם זה באמת משנה. ואם זה באמת משנה, אז אני אוכלת מתוך מקום שזה לא מתוך מקום שאני נאחזת בזה. אז למה בסוף את אוכלת? כי אני רוצה לאכול. נכון, עכשיו זה שאת אוכלת מתוך זה שאת לא חייבת אלא את רק רוצה, זה גם ממש טוב וגם ממש גרוע. וגם ממש לא משנה. מצד אחד... מה זה טוב? מצד אחד זה ממש טוב. תראה, אני בכלל לא חייבת, אני בכלל לא חייבת, אני עושה את זה רק כי בא לי. אתה יודע למה הלכתי לעבוד? רק כי בא לי, לא אני לא חייבת. זה נראה לי כמו שקר עצמי.
לא, השאלה... כי אני באמת רעי, מה זאת אומרת? איזה משאלה? אבל דיברנו על זה פעם, נראה לי איתך. לא, אני אסביר לך, תקשיב. נגיד שאתה רעב, אבל לך, מה אכפת לך?